קורס דיגיטלי הוא הדבר החם בעולם היום, ועם המצב הכלכלי בעולם, ידע הפך למצרך הכי סחיר והכי נדרש שיש. תעשיית הקורסים הדיגיטליים בעולם כולו מגלגלת נכון מתחילת 2020 מעל 4 מיליארד שקל בשנה, ועכשיו המספר הזה כמובן עולה בקצב מטורף. כשאנשים בוחרים ללמוד בקצב שלהם, בבית, בחופשה ובכל מקום שנוח להם, קורס דיגיטלי הופך להיות המוצר הכי חכם שאפשר לייצר כדי להנגיש את הידע שלנו לאחרים ולהגדיל את ההכנסה הפסיבית שלנו במקביל. שלום לכם, שמי שי זילברמן והיום אני רוצה לדבר איתכם על המחיר של קורס דיגיטלי. אז כמה באמת יעלה לכם קורס דיגיטלי? שאלה טובה ואני שמח שאתם שואלים אותה. הרבה לקוחות מתחילים איתי את השיחה בדיוק בדרך הזו, ואני רוצה להסביר כמה דברים חשובים בנושא שלא אוהבים לדבר עליו. המחיר של קורס דיגיטלי. תנסו רגע לענות לי על השאלה הזאת. כמה יעלה לי קולה? התשובה שלכם כמובן תהיה תלויה באיזה קולה אני רוצה. כוס קולה, פחית, בקבוק קולה, בקבוק זכוכית, חצי ליטר, ליטר וחצי, 2 ליטר. האם אני בכלל רוצה קוקה קולה? אולי אני רוצה פפסי קולה, ארסי קולה, אולי תרכיז קולה של סודה סטרים? קורס דיגיטלי זה מוצר דינמי ומשתנה בהתאם לנושא, לצרכים שלכם, ללקוחות שלכם וכמובן לתקציב שלכם. בואו ניקח לדוגמה קורס של 20 מפגשים בני 10 דקות כל אחד. אפשר להפיק קורס כזה למשל בצילום קלאסי עם רקע מתאים. אפשר לשדרג אותו בצילום על מסך נקי עם מצגת בצד. ניתן כמובן להפיק אותו גם על מסך ירוק עם מינימום אפקטים. ואפשר גם להפיק אותו על מסך ירוק עם מלא אפקטים. אפשר להוסיף לו אנימציה פשוטה, וניתן גם לשדרג אותה לאנימציה עם אפקטים, או בכלל ללכת על אנימציה תלת-ממדית מורכבת. כל אחד מהצירופים האלה משמעותי למחיר, וכמובן שזה רק אם אנחנו רוצים לייצר קורס של 20 מפגשים בני 10 דקות כל אחד. מה אם נצטרך לעשות את זה 40 מפגשים של 50 דקות כל אחד, או 60 מפגשים של 2 דקות כל אחד? אתם מתחילים להבין את המורכבות של השאלה? אז הטיפ שלי עבורכם להיום הוא, כאשר אתם פונים לסטודיו מקצועי להפקת הקורס הדיגיטלי שלכם, תהיו הכי ברורים ומסודרים שיש. תחליטו כמה אתם מוכנים להשקיע בקורס, מה הסגנון שאתם רוצים לשוות לקורס שלכם, וכמה קטעי וידאו באיזה אורך יכיל הקורס. לפחות באופן כללי כדי שיהיה לנו מושג לאן אנחנו הולכים פה. ועוד טיפון קטן אחד. לא משנה במי תבחרו לבצע את הקורס שלכם, קחו 3 הצעות מחיר, תזרקו אותם לפח, ולכו על הספק הכי מקצועי שנראה לכם שיש לכם איתו חיבור, כי לזה אין מחיר. אם אהבתם, שתפו את הסרטון ותעקבו אחריי ברשתות החברתיות לטיפים נוספים. ועד הטיפ הבא, שיהיה לכם יום חזק.